שלום לכולם, אני לירן מחברת מילמן הפקות, ואני כאן בשביל להסביר לכם איך לפעור את החבילת הקריוקי המתאימה לאירוע שלכם. אז ככה, יש לנו כאן את חבילת הבייסיק, החבילה הזאת היא חבילה שמתאימה בדרך כלל עד ל-15 איש, במקום סגור, אם זה סלון של בית, למשל, תוכלו להתחבר עם החבילה הזאת אל הטלוויזיה הביתית שלכם בקלי קלות. החבילה צילבר שלנו היא חבילה מעולה, היא חבילה שמתאימה מ-15 איש ומעלה, בדרך כלל בין 15 איש ל-25 איש. החבילה הזאת מגיעה לכם עם רמקול, מחשב ומסך לצפיית הווידאו קליפ בענק. בנוסף יש לנו את חבילת הגולד שלנו, כפי שאתם רואים אותה כאן. החבילה הזאת היא חבילה מעולה, היא מגיעה אליכם עם מסך ענק, עם רמקול שהוא רמקול חזק, הוא מעט בדרך כלל מקומות שהם יותר גדולים, אם אתם מחפשים עוצמה, זאת היא חבילה מעולה עבורכם, היא מתאימה בדרך כלל ל-30 אנשים ומעלה, ואם מגיעה לכם אותו דבר כמו כל החבילות, עם מחשב בעל 5,000 שירים בקריוקי. שאר החבילות הן חבילות קצת לאירועים קצת יותר גדולים, חבילת הרויאל והפלטיניום, הן חבילות לאירועים קצת כמו במסעדות, באולמות, בבית ענק עם חצר, חבילת הרויאל והחבילת הפלטיניום. זה הכל, שיהיה לכם בהצלחה, אם אתם צריכים עזרה, תוכלו ליצור קשר טלפוני. תודה רבה.